שלום לכולם, אני שמח שהצטרפתם לסשן שלי, The Four Pillars of a Killer Application, או בעברית, ארבעת עמודי התווך של אפליקציה קילרית, אבל בקטע טוב. שמי ליאור קינג ואני מהנדס פתרונות בכיר בחברת Couchbase. אתם ודאי עובדים על מוצר או על אפליקציה, ואתם יודעים שיש לכם פתרון טוב ומוצר טוב בידיים, אבל מה... אנחנו חיים בעולם מאוד תחרותי, והלקוחות שלכם, יש להם ציפיות גבוהות ממכם, נכון? הלקוחות שלכם מצפים לקבל חוויית משתמש לא פחות ממדהימה. הם מצפים שתשחררו תכונות חדשות וגרסאות חדשות בפרקי זמן קצרים. הם מצפים שהמערכת שלכם תעבוד 24/7, 365 ימים בשנה, ושהיא תגיב תמיד באופן מיידי. הלקוחות שלכם ממש לא אכפת אם היישום שלכם צריך לשרת עשרות אלפים ואולי אפילו מאות אלפים ומיליונים של משתמשים במקביל. סביר להניח שהאלמנט שמשפיע הכי הרבה על חוויית הלקוח שלכם הוא למעשה פלטפורמת המידע שלכם, הפלטפורמה שעליה האפליקציה שלכם בעצם רוכבת. אז בסשן הזה הייתי רוצה לדבר על ארבעה יסודות שפלטפורמת המידע שלכם צריכה להתבסס עליהן, וכיצד קאצ'בייס יכול להפוך את המערכת שלכם מלהיות אפליקציה טובה לאפליקציה קילרית. היסוד הראשון ואולי החשוב ביותר הוא אג'יליטי או זריזות. איך תוכלו לגרום לדאטאבס שלכם לתמוך בתהליך פיתוח אג'יילי של ספרינטים קצרים וספרינטים מהירים? אתם בטח כותבים את הקוד שלכם באיזושהי שפה שהיא שפת object oriented, כן? כמו Java או C-Sharp או GoLang. אבל אם תבחרו להשתמש בדאטאבייס מסורתי, רלציוני, כמו Oracle או SQL Server, אתם תשמרו את הנתונים שלכם בטבלאות שטוחות. כך יוצא שבכל פעם שתרצו לשמור את הנתונים של האובייקט שלכם בדאטאבייס, אתם תצטרכו לתרגם את האובייקט הזה לסט של פעולות כתיבה לתוך מספר של טבלאות. ואז כשתצטרכו לקרוא את המידע מהדאטאבייס ולהזין אותו לתוך האובייקט שלכם, תצטרכו לקרוא את הנתונים האלה ממספר טבלאות ולעשות איכשהו ג'וין ביניהם ולבנות את האובייקט שלכם איכשהו מהנתונים האלה. התהליך הזה עלול להיות די מורכב, הוא לוקח זמן וזה מורכב לכתוב את הקוד הזה ולבדוק אותו, ואתם עלולים גם להתקל בכל מיני בעיות ש... בסיסי נתונים רלציונים סובלים מהם, כמו בעיות של נעילות ובעיות של דדלוקים. אבל זה לא הכל. בכל פעם שתצטרכו לשנות את הסכמה שלכם, כנראה שתצטרכו להתייעץ עם מנהל בסיס הנתונים, עם ה-DBA. ה-DBA יוודא שהשינוי של הסכמה שלכם לא ישביט שום דבר בפרודקשן, שלא תהיינה תופעות לוואי, ושהשינוי שלכם לא ישבש משהו בפרודקשן כשתעשו דיפלוימנט. העניין הוא שדאטאבייסים טבלאיים מבוססים על סכמות קשיחות, סכמות שנקבעו מראש, לפני שבכלל החסנתם מידע, לפני שבכלל חשבתם להחסן את המידע. הסכמה ממש מכתיבה לקוד שלכם איך לעבוד עם הנתונים. ומכיוון שהקוד שלכם הוא object oriented, והדאטאבייס שלכם הוא לא object oriented, יש חוסר התאמה תמידי בין מודל הנתונים שבקוד שלכם לבין סכמת הנתונים בדאטאבייס שלכם. אז אם אתם באמת רוצים להיות אג'ייל ולהיות זריזים, אתם צריכים לשקול ברצינות פלטפורמת נתונים שהיא לא רלציונית. וליתר דיוק, לשקול דאטאבייס מבוסס מסמכים. עם דאטאבייס מבוסס מסמכים, אתם קוראים וכותבים את הנתונים במסמכי ג'ייסון. מסמך ג'ייסון אחד יכול להכיל מידע שבדאטאבייס עם טבלאים אתם תצטרכו מספר רב של טבלאות כדי לאחסן אותו. בכל פעם שאתם רוצים לאחסן את הנתונים שלכם בדאטאבייס, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט סיריאלייז של האובייקט שלכם לג'ייסון, ואז פשוט שומרים אותו בדאטאבייס, וכשאתם רוצים לקרוא את הנתונים, אתם פשוט עושים דיסיריאלייז שממיר את הג'ייסון שלכם בחזרה לתוך האובייקט שלכם בדאטאבייס. זו בדיוק הסיבה למה הדאטאבייסים מבוססי מסמכים הם היום הפלטפורמה הטובה ביותר לפיתוח זריז או לאג'ייל דיבלופמנט. אבל עדיין יש דבר אחד שמפתחים מאוד לא אוהבים בבסיסי נתונים שהם לא רלציונים. וזה שהם לא תומכים את SQL. SQL, השפה הטובה ביותר לטיפול בנתונים, והיא סטנדרט בכל דאטאבייס טבלאי באשר הוא. אבל בעצם יש דאטאבייס מבוסס מסמכים אחד בשוק, שתומך באופן מלא בתקן ANSI SQL. זהו Couchbase. Couchbase תומך בכל מה שאתם מכירים ב-SQL, כן?
כל הביטויים המוכרים של, של SQL כמו select ו-from, where, group by, having, order by, limit, offset, כן? כל מה שאתם מכירים מ-SQL. Couchbase תומך את כל פונקציות האגרגציה המוכרות ב-SQL. הוא יכול לבצע פעולות של join, inner join, left outer join, right outer join, יכול לעשות join למסמכים שיושבים בקולקשנים שונים ואפילו בדאטאבייסים שונים. Couchbase תומך ב-common table expressions, והוא מגיע עם יותר מ-100 פונקציות out of the box, וגם תוכלו להוסיף פונקציות משלכם, פונקציות שמורות שלכם, ו-Couchbase יוכל להפעיל אותם. Couchbase אפילו תומך בפונקציות חלון אנליטיות, כן, כן. השפה של Couchbase נקראת Nickel, או N1QL. Nickel היא את השפה שתומכת לחלוטין את תקן ANSI-SQL, אבל זה לא הכל. Nickel תומכת גם את המבנים המיוחדים של שפת JSON, של המבנה של JSON. הכוונה היא שהיא תומכת מערכים והיא תומכת אלמנטים מקוננים. Nickel למעשה SQL עם הרחבות מיוחדות שמאפשרות לעבוד עם הרכיבים של ה-JSON, הרכיבים המקוננים ב-JSON, וניקל מאפשרת לכם להשתמש בידע שלכם ב-SQL על דאטאבייס עם סכמה גמישה. והכי חשוב, דאטאבייס שמאפשר לכם לפתח במחזורי פיתוח קצרים ואג'יילים. אבל רגע, מה עם טרנזקציות? זה משהו שדאטאבייס עם טבלאים מאוד טובים בו, נכון? אז Couchbase תומך גם ACID Transactions, טרנזקציות מרובות מסמכים שיכולות להסתרע על שרתים שונים ואפילו על דאטאבייסים שונים. וזה נותן לכם באמת ביצועים מעולים. אתם יכולים לבצע את הטרנזקציות האלה פשוט בשפת Nickel. יש לה את אותו התחביר בדיוק כמו שיש ל-SQL. אתם יכולים להריץ, להחליט אם אתם רוצים להריץ סט של פעולות בתוך טרנזקציה, או אם אתם רוצים להריץ את זה מחוץ לטרנזקציה. בואו נראה את שפת Nickel בפעולה באמצעות ממשק המשתמש של Couchbase. הממשק הוא ממשק מבוסס ווב, והוא מותקן אוטומטית יחד עם Couchbase, ומאפשר לכם לפתח בקלות עם Couchbase, וגם לנהל את המערכת. אז כמו שאתם רואים כאן, אתם יכולים לראות כאן את מסך הקוארי, וכאן אנחנו נשתול איזושהי שאילתה, ונריץ אותה, execute. אז כמו שאתם יכולים לראות, התוצאה היא JSON, ואתם יכולים לראות שהשאילתה רצה 830 מיליסקנד. לא מדהים. כנראה בגלל שאין לכם את האינדקסים הנכונים. Couchbase מציע לכם משהו שנקרא Index Advisor, אם אתם בוחרים בו, הוא ייתן לכם המלצות לאיזה אינדקסים ליצור. נאמץ את ההמלצות של ה-Index Advisor, ואוטומטית ייווצרו, בבקגראונד ייווצרו שלושה אינדקסים, כמו שכתוב כאן, נוכל לראות אותם במסך האינדקסים, הנה אנחנו רואים את כל השלושה האלה שנוצרו, הנה כולם עכשיו מוכנים, כולם ירוקים, ועכשיו אני יכול להריץ את השילדה שלי שוב, ומ-830 מיליסקנד, עכשיו זה רץ 70 מיליסקנד, מדהים. בואו נראה את התוצאה גם בצורה טבלאית, אפשר גם לראות את התוצאה בצורה טבלאית, אז אתם יכולים לראות זה או ב-JSON או בטבלה אם אתם רוצים. אפשר גם לראות execution plan, ממש כמו בדאטאבייס רלציוני. אז הנה execution plan graphy, כמו שאתם יכולים לראות, כל אלמנט של ה-execution plan פה הוא קופסה, ממש בדומה לאיך שאתם רואים את זה במנועים רלציוניים. ואפשר לעשות zoom in וzoom out. אפשר לעמוד על כל אחד מהקופסאות האלה ולקבל פרטים נוספים. אז כמו שאתם רואים, כל לחיצה שנותן כאן, נותן לכם עוד פרטים נוספים על הביצוע של כל שלב ושלב בריצה של ה-SQL שלכם, של הניקל שלכם למעשה. מצד ימין אתם יכולים לראות את המנוע של Couchbase שמנסה להבין את הסכמה שלכם, למרות שהיא גמישה, הוא מבין אותה מתוך הנתונים עצמם, הוא בעצם לוקח דגימה של נתונים ומייצר מעין דוגמאות של סכמה מתוך הנתונים שהזנתם לתוך המערכת. אז הנה אתם יכולים לראות איך הוא בעצם מבין את הסכמה שלכם באופן אוטומטי מתוך המסמכים שיצרתם. אז דיברנו על אג'יליטי, ועכשיו הגיע הזמן לדבר על היסוד השני של קילר אפליקיישן, והוא הפרפורמנס. לקוחות שלכם מצפים שהאפליקציה שלכם תספק חוויית שימוש חלקה, ושתגיב מיידית, ומצפים ש... הם מצפים לקבל תובנות גם בזמן אמת על הנתונים, כן? הם מצפים שהמערכת תגיב באופן חלק, גם אם אפילו יש לכם כמות עצומה של משתמשים שמחוברים במערכת.
וכדי להשיג את זה, אתם זקוקים לפלטפורמת נתונים שיכולה לספק לכם ביצועים מדהימים. וקאוצ'בייס הוא אחד מהדאטאבייסים המהירים ביותר בשוק. בלב המערכת של קאוצ'בייס פועל מנוע קאשינג מהיר במיוחד, והוא בנוי על ארכיטקטורה של memory first. הוא יכול לבצע פעולות בתוך microseconds. המנוע מספק latency נמוך במיוחד, והוא יכול לבצע מיליוני פעולות בשנייה. לקאוצ'בייס יש לקוחות שמפעילים אפילו 18 מיליון פעולות בשנייה. זו הסיבה שקאוצ'בייס משמש פעמים רבות גם כפתרון קאשינג וגם כדאטאבייס שמבוסס מסמכים. בעצם יש לכם מוצר שיכול לבצע מגוון מאוד רחב של use cases. בואו נראה כמה מהיר קאוצ'בייס יכול להיות. אז הנה יש לי פה איזשהו קלאסטר לא גדול של שלושה שרתים מסוג M5-2 extra large, כן? 8 קורים כל אחד. ומה שאנחנו נעשה, איזשהו סטרס טסט. אתם יכולים לראות, אני יצרתי כאן דאטאבייס שנקרא טסט, הוא ריק כרגע, ואני אעשה איזשהו סטרס טסט על הדאטאבייס הזה, אם באמצעות כלי שקאוצ'בייס מגיע איתו, ואני מייצר בעצם 50,000 מסמכים, כל אחד בגודל 1K, כן? וב-16 טרדים שונים, ואני הולך לעשות פעולות קריאה וכתיבה, באופן מאוד מהיר, באמצעות הטרדים האלה, ו-40% מהפעולות יהיו כתיבה, 60% מהפעולות יהיו קריאה. זה הנתונים שאני עשיתי, כמו שאתם יכולים לראות, בואו נראה עכשיו, שימו לב כאן כבר בדאטאבייס, שימו לב, אנחנו כבר ב-730,000 פעולות בשנייה, 890,000 פעולות בשנייה, מטורף. אם אפשר ללכת לדשבורד שלי, אנחנו 970 כבר, נלך לדשבורד של קאוצ'בייס, ונוכל גם לראות גרפים, כמו שאתם יכולים לראות כאן, אפשר לראות בריל טיים, את הפעילות שהקלאסטר שלכם מבצע. אז אם אנחנו עומדים פה, אנחנו רואים להיות כרגע 1.12 מיליון פעולות בשנייה, ש-60% זה ריד ו-40% זה רייט. תראו את זה שוב, רואים 640 אלף רידס, 449 אלף רייטס, ואם נרד למטה, גם נוכל לראות את ה-CPU של שלושת השרתים שלי, אז כרגע בערך פחות מ-90%. זאת אומרת, עוד לא הגעתי למקסימום שאני יכול, אני יכול אולי אפילו להוציא עוד יותר מיץ מהקלאסטר הזה. של שלושת השרתים עם 8 קורים כל אחד בלבד. אז קאוצ'בייס בנוסף לזה הוא גם מציע מנוע אנליטיק בריל טיים. וכמו שאתם יודעים, בדרך כלל כשמדובר על אנליטיקה, אז אנשים, מה שהם עושים, הם מזינים, הם קוראים את המערכת העמידה שלהם מערכות אופרטיביות, ויש איזשהו תהליך בטש, שמזין את הנתונים לתוך איזשהו דאטאבייס אנליטי, ובדרך גם צריך לעשות לזה ETL או טרנספורמציה, וכמובן זה תהליך לא פשוט, ואחרי שכל הדבר הזה מסתיים, אז הנתונים שלכם זמינים לקווירינג דרך ABI. קאוצ'בייס מגיע עם מנוע real-time analytics, מנוע שמוטמע בתוך המוצר. מנוע אנליטיקס הזה מסוגל להריץ שאילתות תובעניות מאוד, כן? שאילתות שסורקות כמויות עצומות של נתונים, במהירות רבה. וזה הוא יכול לעשות מבלי להשפיע על הביצועים של הדאטאבייס התפעולי שלכם. הנתונים מוזנים בזמן אמת לתוך המנוע הזה, לתוך האנליטיקס אנג'ין, והמנוע מאחסן את זה בפורמט מקורי ומיוחד שמאפשר סריקה מהירה של הנתונים. והנתונים גם נשמרים בפורמט הטבעי והמקורי שלהם, בפורמט ג'ייסון, כך שלא צריך לבצע שום תהליך ETL. אנחנו קוראים לזה No ETL for No SQL. המנוע של אנליטיקס מאבד את השינוי של הנתונים, כמו שאמרתי, בזמן אמת, והוא שומר את הנתונים בשרתים שאתם יכולים לעשות אותם, שרתים נפרדים או ייעודיים לצורך עיבוד אנליטי. המנוע הזה מבצע את השאילתות האנליטיות שלכם באמצעות ארכיטקטורה של MPP או Massively Parallel Processing. זו אותה ארכיטקטורה שתמצאו בדאטה ווירהאוסים כמו טרדאטה, ורטיקה ואחרים. הוא מפרק למעשה את השאילתה האנליטית שלכם לשאילתות מקומיות קטנות, מריץ אותן בעצם במקביל על פני מספר השרתים במספר רב של threadים, ועל ידי כך הוא בעצם יכול להריץ את השאילתה שלכם מאוד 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 מהר על כמויות מידע מאוד גדולות. באמצעות ODBC קונקטור אתם יכולים לחבר את קאוצ'בייס בקלות לכל מיני כלי BI כמו Power BI או טבלו, ואז תוכלו גם לקבל תובנות עסקיות על הנתונים שלכם בזמן אמיתי. ועם זה הגענו לעמוד
התווך השלישי של הקילר אפליקיישן שלכם, והוא סקיילביליטי. כדי לשרת כמות הולכת וגדלה של נתונים, וכמות הולכת וגדלה של לקוחות, אתם חייבים פלטפורמת נתונים שיכולה לבצע סקיילינג ולרוץ בצורה מבוזרת על יותר משרת אחד. עכשיו, רוב הפלטפורמות המבוזרות שאתם מכירים בשוק, יש להם יכולות כאלה ואחרות של סקיילביליטי. אבל אתם זקוקים לפלטפורמה נתונים שיכולה להתאים את עצמה בצורה ליניארית. מה הכוונה? שהסקיילביליות הליניארית זה אומר שאם אתם מכפילים את כמות השרתים שלכם בקלאסטר, אתם בעצם מכפילים את התפוקה של הקלאסטר שלכם. קאצ'בס מציע סקיילביליות ליניארית אוטומטית out of the box. הסקיילביליות הליניארית הזו מושגת על ידי כך שקאצ'בס מחלק תמיד באופן אוטומטי את הנתונים שלכם באופן אחיד ושווה על פני הקלאסטר. כי רק חלוקה אחידה של הנתונים מבטיחה לכם סקלביליות ליניארית. עם קאצ'בס אתם מקבלים סקלביליות ליניארית הן לפעולות הקריאה והן לפעולות הכתיבה. פלטפורמות רבות אחרות מבוזרות לא נבנו עם הסקלביליות הליניארית הזאת כמו שיש לקאצ'בס, וקשה מאוד להרחיב אותם ולעשות להם סקיילינג. קאצ'בס מציע שישה שירותים שונים שכולם סקיילביליים. בבסיס זה שירות הדאטה, שהוא שירות הליבה של קאצ'בס, והוא אחראי על כל הפעולות שמשנות את הנתונים. שירות האינדקס, שיכול לאנדקס כל שדה או מערך או רצף של שדות בתוך מסמך הג'ייסון שלכם. שירות הקווירי, שירות שמנתח, מבצע אופטימיזציה ומריץ את השאילתות שלכם. שירות הסרצ' שיכול לבצע פול טק סרצ' בדומה למנועים כמו אלסטיק סרצ' או אפאצ'י סולאר, שירות האנליטיקס שהזכרתי מקודם, ושירות איבנטינג שזה שירות שיכול לבצע דאטה סטרים פרוססינג בזמן אמיתי. אתם יכולים לבחור איזה שירות יפעל באיזה שרתים בקלאסטר שלכם. ניתן למעשה להריץ כל שירות על שרת יהודי או על שרתים יהודיים, ככה שהשירותים האלה לא מתחרים אחד בשני על משאבים כמו CPU וזיכרון ודיסק. ככה תוכלו לבצע אלפי שאילתות ובמקביל לבצע מיליונים של שינויים בנתונים מבלי שהם יפריעו אחד לשני. אתם למעשה יכולים לבצע סקיילינג לכל שירות בנפרד, מה שמאפשר לכם להשיג linear scalability אמיתי לכל שירות של Couchbase. Couchbase מגיע גם עם זמינות, עם availability, שזה גם כן חשוב לצורך הסקיילביליטי. לקאצ'בייס יש מנוע רפליקציה פנימי שמבטיח שכל מסמך יקבל עותקים משוכפלים, אחד או יותר, בשרתים האחרים של הקלאסטר. ואם אחד השרתים נופל, קאצ'בייס מפעיל מיידית את העותקים בשרתים האחרים. מה שנותן לכם זמינות מובטחת של 5 תשיעיות, של 99.999%. קאצ'בייס מאפשר לכם גם לרפלק נתונים בין קלאסטרים מרוחקים, בדאטה סנטרים מרוחקים. רפליקציה בין קלאסטרים מרוחקים יכולה להיות חד-כיוונית או דו-כיוונית. רפליקציה דו-כיוונית מאפשרת לכם להפעיל את שני הקלאסטרים בתצורה של active-active, מה שאומר שאתם יכולים לשנות מסמך בשני הקלאסטרים בו זמנית, ולקאצ'בייס יש מנוע conflict resolution למקרה ששיניתם את אותו המסמך בשני הקלאסטרים בו זמנית. אתם יכולים גם לשכפל, אתם יכולים לשכפל את כל הדאטאבייס שלכם, אבל אתם לא חייבים. אתם יכולים גם לבחור בדיוק מה אתם רוצים לרפלק, איזה קולקשנים אתם רוצים, ואפילו איזה מסמכים ספציפיים מתוך הקולקשן, על ידי זה שאתם יכולים לציין תנאי שמבוסס על ערכים בתוך המסמכים שלכם, ואתם ככה יכולים לשלוט מה מתרפלק ומה לא. והנה הגענו לעמוד הרביעי של הקילר אפליקשן שלכם, והוא ה-Cloud Native. המערכת שלכם כנראה צריכה לפעול בענן, בין אם זה בענן ציבורי, אולי זה בתצורה של מולטי קלאוד, זה יכול להיות הענן הפרטי שלכם או בענן היברידי, ולכן אתם צריכים פלטפורמת נתונים שתהיה קלאוד נייטיב, ממש כמו קאצ'בייס. קאצ'בייס היא יצרנית הדאטאבייס נו סיקוול המסחרית הראשונה, ששחררה אופרטור לקוברנטיס לפני 3 שנים בערך. קוברנטיס מאפשר הרחבה של היכולות שלו על ידי הוספת פוד מיוחד שנקרא אופרטור. האופרטור מכיל בדרך כלל לוגיקה ייחודית שנכתבת במיוחד לצורך ניהול שירותים מסוימים ספציפיים שרצים על גבי קוברנטיס. שירותים שלקוברנטיס אין את היכולת או את הידע לנהל.
האופרטור של קאוצ'בס לקוברנטיס הוא למעשה DBA קטן שמנהל עבורכם את המערכת על גבי קוברנטיס באופן אוטומטי. הוא מסוגל לבצע כמעט את כל פעולות הניהול של הקלאסטר בשבילכם. האופרטור הוא זה שלמעשה הופך את קאוצ'בס למערכת קלאוד נייטיב אמיתית, שיכולה אפילו לעבוד במצב של טייס אוטומטי. משמעות של עבודה במצב של טייס אוטומטי היא שמשימות ניהול רבות פשוט מבוצעות אוטומטית, בלי מגע יד אדם. ומשימות אחרות ניתנות פשוט לביצוע דרך קבצי ימל של קוברנטיס. אז קודם כל, האופרטור יכול להתקין בשבילכם קלאסטר שלם של קאוצ'בייס פשוט על ידי הפעלה של ימל פייל. בהמשך גם אתם יכולים לעשות שדרוג אוטומטי של הגרסה של קאוצ'בייס בזמן שהמערכת ממשיכה לעבוד, כל הזמן במקביל. ומאוד פשוט, שוב, רק על ידי שינוי ב-YAML פייל. אם אחד מהפודים של קאוצ'בייס פתאום קורס, האופרטור מזהה את זה, ואוטומטית הוא יבצע התאוששות ואיזון מחדש של המידע אם צריך. אפשר לקנפג רפליקציה בין קלאסטרים גם כדרך YAML פיילס. ואפשר גם לייצא את המטריקות של קאוצ'בייס באופן אוטומטי למערכת פרומיתיוס. אפשר גם לבצע סקיילינג באופן יזום, על ידי הוספה או הורדה של פודים בשינוי של ה-YAML files. אבל הפיצ'ר הכי מגניב של האופרטור זה היכולת לבצע אוטו-סקיילינג. כן, כן, אפשר לבצע סקיילינג אוטומטי עם קאוצ'בייס, וזה די בקלות. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להגדיר תנאי סף, וכשהמערכת תגיע לתנאי סף האלה, האופרטור יבצע סקיילינג אוטומטי, זה יכול להיות סקיילינג אפ, וזה גם יכול להיות סקיילינג דאון. כלומר, האופרטור יוסיף אוטומטית פודים, או יפחית אוטומטית פודים, בהתאם להגדרות תנאי הסף שהגדרתם. זה גם כולל אפילו הרחבה אוטומטית של persisted volumes. כלומר, אם הולך להיגמר לכם המקום בדיסק, האופרטור יזהה את זה, ולפני שהוא ייגמר, הוא ירחיב לכם באופן אוטומטי את הדיסק, בהתאם להגדרות שהגדרתם. טייס אוטומטי זה גם אומר שגיבויים יכולים לרוץ באופן אוטומטי, וסרטיפיקטים יכולים להתחלף באופן אוטומטי, ואפשר להגדיר ככה בסיסי נתונים עם YAML files, ולהגדיר משתמשים והרשאות, והכל דרך YAML files. האופרטור של קאוצ'בייס גם תומך את ה-Open Service Broker API של קוברנטיס, הוא תומך גם את Istio, שזה ה-Service Mesh הכי פופולרי היום בקוברנטיס, הוא גם תומך הכנסה של קלאסטר למצב שינה, ומדידה של שימוש במשאבים של הקלאסטר של קוברנטיס. אם תיכנסו לאתר operatorhub.io, שזה האתר שמחזיק את כל האופרטורים למעשה שיש היום על קוברנטיס, תוכלו לשים לב שקאוצ'בייס הוא למעשה הדאטאבייס נוסיקול היחידי שיש לו אופרטור שמסוגל לעבוד במצב טייס אוטומטי. האופרטור של קאוצ'בייס הוא certified על ה-open source קוברנטיס, הוא גם סרטיפייד על Amazon EKS, על Azure AKS ועל Google GKE וגם על OpenShift של Red Hat ועל Rancher. קאוצ'בייס מציע גם שירות מנוהל מלא, Database as a Service. הוא רץ גם ב-AWS, גם ב-Microsoft Azure ובקרוב נשיק אותו גם ב-Google Cloud. קאוצ'בייס למעשה יכול לעבוד בצורה של מולטי-קלאוד, עם ממשק משתמש אחד, ויחיד, אתם בעצם יכולים לנהל את כל הקלאסטרים שלכם, לא משנה על איזה ספק ענן הם יושבים ובאיזה ריג'ן הם יושבים, זה אותו הממשק. אתם יכולים לרפלק נתונים למשל מ-AWS לתוך Azure או להפך. השירות של Couchbase Cloud מותקן ב-Virtual Private Cloud או ה-VPC שלכם, על המכונות שלכם, מה שמאפשר לכם להשתמש בהנחות שקיבלתם בספק הענן. באופן כזה, Couchbase הוא פתרון מאוד מאוד משתלם, אולי הכי משתלם, ביחס לפתרונות מתחרים. וכך גם המידע שלכם נשמר טוב יותר ומובטח יותר כי הוא תחת ה-VPC שלכם. שירות Couchbase Cloud מציע לכם גם APIs שמאפשרים לכם לנטר את המערכת ולקבל מטריקות שונות. בשירות יש גם multi-factor authentication עבור מגוון פעולות במערכת. הוא גם תומך תקני אבטחה מתקדמים. ואתם יכולים להתחיל, אם אתם רוצים, בקלאסטר קטן, בקלאסטר מינימלי של 3 נודים אם תרצו, ולהרחיב אותו בהמשך, במשך הזמן, כדי לתמוך את האפליקציה שלכם, שבוודאי תלך, תתפתח, ועוד ועוד משתמשים וסרוויסים יעלו עליה. שירות Couchbase Cloud תומך גם ברפליקציה במולטי-ריג'ן, כן? וגם ברפליקציה בין ספקים שונים. הכל כדי לספק לכם זמינות מקסימלית. את השירות אפשר להפעיל לפי זמן, ואפשר גם להפעיל לפי קרדיטים. זאת אומרת, אפשר להפעיל לפי זמן, ואז החיוב לפי שעה, או אתם יכולים לרכוש מראש קרדיטים, מה שמוזיל לכם משמעותית את המחיר.
ממשק המשתמש של Couchbase Cloud הוא ידידותי מאוד למשתמש, והשימוש בו הוא ממש קל ופשוט. אתם יכולים פשוט לקחת אותו לנסיעת מבחן. כנסו לאתר שלנו, לקלאוד, cloud.couchbase.com, כן? cloud.couchbase.com, תירשמו ותוכלו להתחיל להשתמש במוצר בחינם. Couchbase יספק לכם את כל התשתית שנחוצה לבנות מה שנקרא killer application של ממש. מגוון לקוחות שלנו בנו אפליקציות מנצחות עם Couchbase בהרבה הצלחה. לקוחות שלנו באים במגוון רחב של ורטיקלים, כן? וקולים חברות כמו וולמארט ואי-ביי ופייפל ולינקדין, אבל גם סטארט-אפים יותר קטנים, גם הם משתמשים ב-Couchbase. באמת יש לנו מגוון רחב של לקוחות. בעקבות ההצלחה של Couchbase, היא סומנה על ידי חברת המחקר פורסטר כמובילה בשוק של ה-NoSQL. היא דורגה מעל חברות ענק כמו AWS וגוגל. וזהו, הגענו לסוף המצגת, ואנחנו בקאוצ'בס ישראל נשמח מאוד לפגוש אתכם, לענות לכם על השאלות, להדגים את המערכת, להריץ ביחד איתכם POC שיוכיח את היכולות של המערכת, ותוכלו לפנות אליי דרך אימייל. האימייל שלי זה lior.king, lior.kng, @couchbase.com, או דרך לינקדאין, פשוט חפשו ליאור קינג באנגלית, שלחו לי הודעה דרך לינקדאין ואני אשמח לעזור לכם. בנוסף, אנחנו גם מתרחבים בישראל, אנחנו מחפשים איש פריסייל, מה שקרה סולושן אנג'יניר, ובנוסף אנחנו מחפשים גם סולושן ארכיטקט, כאן ל-Couchbase ישראל. למי שמעוניין, ניתן לשלוח את המועמדות שלכם דרך לינקדאין או אליי. אז תודה רבה לכם, ואם ישנן שאלות, אני אשמח לענות. אז בואו נראה, יש פה כמה שאלות. בואו נראה. האם Couchbase תומך בשאילתות גיאוגרפיות של חפיפת פוליגונים מעגלים, שלוקחות בחשבון את הקמומיות כדור הארץ? אז אוקיי, חפיפת פוליגונים, יש לנו שאילתות שאפשר לעשות על פוליגונים. חפיפה של פוליגונים, אני לא בטוח בזה. לוקחים בחשבון את מומיות כדור הארץ, אם אתה עושה שאילתות של האם יש בתוך פוליגון או מחוץ לפוליגון, זה כן עובד. חפיפות של פוליגונים, זה אני צריך לבדוק. זה באמת שאלה, מה שנקרא, מהקצה של הקצה. זה אנחנו מיישמים דרך אגב באמצעות מנוע הפול טקסרט שלנו, שהוא דומה בהרבה בחינות למנועים כמו אפאצ'י סולר או אלסטיק סארץ'. זהו, נראה לי שסיימנו. אז תודה רבה לכם, ושיהיה לכם המשך אירוע מהנה.